יש, יהיה לך בריקייד, ויש לך פה שתי אויבים. נשבור את הבריקייד? אתה יכול לראות דרכו אם אתה רוצה. הנה, תראה. הוא מתכופף, הוא מתכופף, הוא מצד שמאל שלך, קפקן בצד השני, זה... קבל מה אני עושה, זו... שתינו עשינו אינג'ור אחד לשני. לא, בוא אליי, בוא אליי. לאט לאט בוא אליי. אני מנסה. אל תתנגש בשביל. נזכרתי. ניגי מהר, אני עומד למות. זהו, זהו. זוז שמאלה, זוז. בוא בוא בוא. אוי, זה קפטן. 1-4 remaining. You located a bomb. The diffuser has been secured. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Wow. Friendly, last operator standing. Go up. Okay. Op 4 neutralized. Mission successful. מי מלך בק הפחיד אותי? הוא קורא לי צ'יטר! צ'יסאטר! קורא לי צ'יטר! הוא קורא לי צ'יטר! מה הוא יכול להקציב בכדור? זין, אני צריך לראות את זה. למה שאני אביא לו יתרון? נראה לי עוד אני חושב שאני צ'יטר. ועד מת הורי. חושב שאני צ'יטר. שוויצר? שוויצר. ז'ון. הוא חושב שאני צ'יטר. חוי, חוי. כשאתה עלה למעלה אתה עושה רינפורס, כי בטח הטמבל הזה לא יעשה. הנה הרלוק, צ'יטר. הם קוראים לי צ'יטר. איזה אפסים. לשמה F7-0. שמה הולך לי ממש.
А, сука, блядь. А, сука, блядь, разби. What the fuck? Ма? На, дай за bullshit.